בסדר, איפה אתה מסתובב? משהו פה. משהו פה, מה קרה? כמה, יש לך הרבה חלונות כאלה? חבל שלא בהתחלה לא הזמנת שעה חשמלי. לא משנה, לא חשוב. אבל צבא לא צריכה להחזיק 10 שנים, שמוליק, זה לא... בסדר, נתקן. גם זה יכול להיות. אתה יודע שיובל אלון עכשיו מתחיל לבנות בכרמל הצרפתי, אני ראיתי שלט. כן, השלט עוד לא התחיל שום דבר. ואני מציע לך את זה, כי זה לפי דעתי מקום לא רע. וזה נמצא שאתה מגיע, אתה יודע, בכרמל הצרפתי, במקום ימינה וכאילו לימינה, לכיוון כאן הפרסי, אתה פונה שמאלה, אתה יודע. אתה יודע איך אומר?